שלום, אני גור אלפי, ואני הולך ללמד אתכם פרסום בשלוש דקות ואחת עשרה שניות. למה אחת עשרה שניות? כי מספרים עגולים זה לבנות. לבנות, ואני לא בת. אני לא בת, אמא. איך מומלץ להתמודד עם ניהול משברים? האם כדאי לי באמת להתמודד ולהגיב למשבר, או שעדיף דווקא להתעלם ממנו, כמו דוד מביך בחתונה שנצמד? אוקיי, אז לפעמים צריך להגיד את האמת, צריך להגיד אותה בשקיפות, צריך להגיד אותה בצורה ישרה, כי אם שואלים אותך, אף פעם אל תשקר. בוס, בוס, משרד הבריאות הודיע שעישון של הסיגריות שאנחנו מפרסמים גורם למחלות לב ולסרטן, מה נעשה? מה הבעיה? נפרסם כרזה של איש מעשן ואישה יפה שחושקת בו. בוס, אתה לא מאמין, זה עבד! הגדלנו את המחירות בחצי וגם לא צריך לשלם לדוגמנית, היא מתה מסרטן. אבל ישנם מצבים שבהם אתה יכול לשקר. מה שנקרא, לא. אבל כל תחום הפרסום הוא בעצם שקר. האם אני בתור חברה חייב להגיב למשבר? אי אפשר פשוט להתעלם ולחכות שזה ייגמר כמו שעושים כשתינוק בוכה או כשאישה בוכה בגלל תינוק בוכה? אני חייב להתקשר. קודם כל, אני ממש מצטער. היי, מאמי. לא, עכשיו ברטרוספקטיבה זה נראה לי לא לעניין. אני מתנצל על הלילה. אוקיי. מתי? בסדר גמור. אני עוזב את הבית מחר. ניהול משברים. אם אצלך מתעורר משבר, הוא קשור בעצם באמינות, באמינות שלך, בתור את פרסמת מוצר, ואת עומדת מאחוריו. תראה, אני אומרת שבאמת, שלא ישמור ושימשיך לשמור. אני מאוד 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 נזהרת, מאוד מאוד נזהרת. האם אי פעם נתקלת במשבר שאמרת, זהו, המקרה הזה אבוד, אני כבר לא יכול לעזור בו? לניסיון להחדיר את בטר פלייס למדינת ישראל? זה רגע עצוב. ניהול משברים! יא מדפאקרס! מה הספין הגדול ביותר שעשית עבור לקוח ומעולם לא חשפת? ואולי זה לא זמן טוב לחשוף. החוכמה בספינים זה שאני לא מדבר אליהם. אז רגע, אז נפסיק את המצלמות. באופן כללי הרעיון הזה מאוד לא מעמיק, אבל אני... זה מה שאני מנסה לעשות. בגדול, תחתכו אותי החוצה, זה יעזור לכם. לא, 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 לא. אני חותך את עצמי החוצה, שים לב. אתה יודע מה, זה עוד יותר טוב. תחתוך רגע. זה אתה לבד עכשיו. מעולה. אבל רק שומעים את הקול שלי. דעתי גורי אלפי הוא מאוד לא... לא, אבל אני עדיין נוכח. אתה כן פה, סליחה. אחרי שלמדנו כל כך הרבה על ניהול משברים, החלטתי לבדוק בעצמי האם באמת יש לי את היכולות לנהל משבר. נכון, התרופה של החברה שלנו לא ריפאה לאנשים את הצינון, אלא הדביקה אותם בכלבת. אני לוקח אחריות מלאה על זה. הוא מבטיח לספק לכל הלקוחות שלנו, אלה שכמובן עוד בחיים, אוכל לכלבים לשנה. עשה את זה חצי שנה. כבר היה שאמרתי שנה? או ש... לשנה. אביבה, אנחנו מצטערים שלא היה לנו מה לעשות איתך בפרק הזה, זה בכל זאת היה פרק על ניהול משברים ולא על דוגמנות, אבל אני מניח שיש לך זמן פנוי, ואני רוצה להראות לך רגע את הסצנה הזאת. בסדר?